אנחנו נמצאים בסחנה, גן השלושה, מקום שיש בו שלוש בריכות, כאשר בבריכות האלה יש מים טרמיים, טמפרטורת המים בסביבות 27-28 מעלות. מה שטוב לנו לגבי הצלילה, כמובן אימצנו את המקום, זה צלילה במים מתוקים, שזה אומר פחות משקולות, מים חמימים, לא צריך חליפה כל כך חווה, הציוד נשטף, פשוט קסם של מקום. נכון לעכשיו, הטמפרטורה בחוץ בסביבות 14 מעלות, די קריר. במים יש לנו פי 2 יותר, הטמפרטורה עולה פי 2, שזאת כמובן החוויה, זה עיקר החוויה. העומק המרבי פה בבריכה האמצעית, מבין השלושה, יש אחד מצד ימין, אחד מצד שמאל. באמצע יש לנו בריכה שהיא עמוקה ביותר, שמכילה גם כן מערות קטנות, כוכים שאפשר להכניס את הראש. אפשר לראות במים דגיגים צבעוניים, יש פה דגי מאכל ושאר דברים יפים, סרטנים, קונכיות למיניהן. העומק המרבי פה הוא 4 מטר, בסביבות 4 מטר, בנקודה הכי עמוקה. כניסה רגועה אל המים, צוללים עד שפשוט נמאס, האוויר פה לא נגמר בכלל, עומק רדוד מאוד. כיף, פשוט כיף. למעשה יש אופציה לצלול כמובן בים תיכון שהטמפרטורה כרגע היא 17 מעלות, או לבוא לכאן, 28 מעלות. אתם תבחרו.